הגאון מווילנה, אני אספר לכם סיפור על הגאון מווילנה, שתבינו על מה אני מדבר. בתקופה של הגאון מווילנה, היה איזה יהודי אחד, עשיר גדול. והיה איזה אברך תלמיד חכם, ירא שמיים, שהייתה לו אישה יפה ביותר. חכמה, צנועה, יראת שמיים, אין דברים כאלה. העשיר הזה ראה אותה, חמד אותה בלבו. הלך למות, הוא לא יכל לנשום. הלך אליה, דיבר איתה. לא תגידי, אם תומתה, מה אתה נורמלי? אני אשאל, יש את איש. אמר לה, אז מה? אז מה? אז מה? תגיד, אתה השתגעת? יש את איש! יש בזה, הוא אומר לה. זרקה אותו מעל פניו, מעל פניה. אתם יודעים מה הוא עשה? מה עשה האיש הזה רבותיי? הלך ולקח עדי שקר שילכו לבית הדין ויעידו שהאישה הזאת זינתה תחת בעלה. שאישה רבותיי מזנה תחת בעלה היא אסורה בין לבעל ובין לבועל. ככה הביאו עדי שקר ושכר והאישה לא יודעת איפה זה נפל עליה. בחיות, צרעות, התהפך העולם, וואו. והוא מה רצה להרוויח מזה? כשהיא תתגרש מבעלה הוא יחייב לגרש אותה ואז הוא יישא אותה. אבל אף אחד לא יודע ממנו, הוא יושב בצד בשקט. טוב? באים לבית הדין, שומעים את הטענות של העדים, הרב משתגע. הוא מתרשם מאוד מהעדים, אבל מצד שני הוא רואה את האישה שכל כך בוכה, וניכרים דברי אמת ש... אין דבר כזה, שקר, שקר, שקרני. הרב אמר להם, אני לא יכול לפסוק. תלכו הביתה, אני אחשוב על זה. שלח מברק לגאון וילנה, הלו רבי, יש לי כזה דבר על הפרק, כזה דיון, בבית הדין, אני לא יודע מה לעשות. הלב שלי, העדים נשמעים, אבל הלב שלי לא נותן לי, אני רואה פה שהאישה ניכרים דברי אמת. אמר לה גאון מבינה, שלח את הדיון אליי, את האישה ואת העדים. תקשיבו טוב רבותיי, גאון מבינה. גאון מבינה זה מוח פנומנלי כשהוא שומע אותך, הוא מקליט אותך. יושב הגאון מבינה, והם מגיעים לדין. כן, מה יש לנו כאן? עדים, אנחנו ראינו בתאריך, שתוק, דבר אתה. בתאריך זה וזה, ביום זה וזה, תאריך זה וזה, הלכנו ותה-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 תה. סיימת? אתה בטוח מה שאתה אומר? אתה לא משקר? לא משקר. שם, דבר אתה. והוא חוזר, והוא מדבר. תה-תה-תה-תה-תה-תה-תה. אתה בטוח מה שאתה אומר? אתה אומר אמת? שם. קומו שניכם. גברת, מה את אומרת? לא היה ולא נברא. קומו שניכם. רשעים! ארורים! איבח שמכם! אני ארוג אתכם עכשיו! תגידו את האמת! ראיתם או לא ראיתם? אלה נפלה עליהם, מה אתה בפחד? ראיתם או לא ראיתם? השיר שילם לנו כסף! אה, ידי שקר, אוקיי. תכף תפל בכם, שבור לכם את כל העצמות, רגע. שאלת גאון מווילנה, הרב היה שם בדיון, הוא השתגע. מאיפה הרב ידע? מאיפה הרב ידע? תקשיבו טוב מה עונה לו גאון מווילנה. אומר לה גאון מווילנה, כתוב במשנה שחוקרים את העדים. אחרי שחוקרים אותם כתוב, אם נמצאו דבריהם מכוונים, עדותם עדות אמת. אומר, מה זה כתוב במשנה? לא כתוב אות מיותרת בתורה וגם לא במשנה. מה זה אם נמצאו דבריהם מכוונים? תגיד אם הם אמרו אותו דבר. לא, נמצאו דבריהם מכוונים זה אומר, הוא אמר והוא אמר, אבל כל אחד מדבר בלשון שלו, אף אחד לא חוזר על טקסט. אני הקשבתי לראשון, הקלטתי את זה במוח. הקשבתי לשני, אותם מילים בדיוק, כאילו הם קוראים טקסט. הבנתי שזה עדות של שקר, כי הם קראו את הטקסט הזה כמה פעמים ואת זה הם אמרו. זה לא נמצא דברי מכוונים, אמרו אותו דבר, אמרו אותו דבר, קלטתי שקרנים.